to find. Mythical, so mystical, think what you like. You could be the sword, the shield, defender of the people down below. You know I fought for love. You know I fought for love. מה קורה אנשים? כאן אמיר, והיום אנחנו נסתכל על GTX 1080 Ti, הכרטיס הגרפי שיצא במרץ 2017. בואו נראה מה יש בקופסה קודם כל. כשאנחנו פותחים את הקופסה, אנחנו רואים כאן את הכרטיס הגרפי עצמו. נתקלתי אותו. יש לנו את החשבונית. ספרון קטן של הוראות, אני מתאר לעצמי. כאן. מסתבר שהקופסה גם מכילה מין קופסה קטנה כאן, שכתוב עליה דיספליי פורט ל-DVI. באמת מתאם, הופך לכם דיספליי פורט אחד ל-DVI, אם יש לכם DVI ולא דיספליי פורט. כשאתם מתעסקים עם כרטיסים גרפיים חדשים, וכל כלי בעצם שהוא נכנס למחשב הוא אלקטרוניקה וחדש, מאוד חשוב להיות מחוברים למקור אדמה. יחד עם זה שכפפות גם עוזרים. הוא מרשים. אני לא מגזים כשאני אומר שהדבר הזה בנוי כמו טנק. זה פשוט כבד כל כך. המאוורר פה, אומייגאד, זה נראה כאילו מישהו תכנן שעון שוויצרי ויצא לו GPU בטעות. בואו נסתכל עליו קצת פה. יש לנו 6 פינים, 8 פינים שאנחנו צריכים להכניס אליו. יש לנו פה backplate מגניבה, שכתוב עליה גם את הסוג של הכרטיס. כאן בפורטים יש לנו 3 דיספליי פורטים, HDMI 1. זה הקלאסי שלנו, החיבור, PCIe ו-SATA ו-SLI. אם אנחנו רוצים יותר מכרטיס אחד, אנחנו מחברים אותם דרך ה-SLI. אבל וואו, איזה כובד של כרטיס. כאן אין לנו כלום. חתיכת דבר. מטורף לגמרי. טוב, עכשיו אני אפרק את הכרטיס הגרפי הישן, שלמי שתהה זה GTX 750 Ti. טוב, אנחנו כבר מכירים את הנוהל, בואו רק נקווה שזה עובד. תחזיקו אצבעות. יש. יש, אוי, למה לא רק לא? אוי לא, רגע.
לילה טוב. נראה לי טוב. למה? אוקיי, לא עשיתי כלום. לא נגעתי בכלום. אוי, איזה מזל. וואי, נכנסתי לרגע. אוקיי, עכשיו אני מתקין את הדרייבר. אם זה לא היה עובד, זה היה לא כיף. טוב, נחזור אחרי הדרייבר. אז בואו נראה איך דום עובד על ה-GTX החדש הזה. המסך הזה הוא 4K. טוב, אז הנה אנחנו בדום, שרץ על 72 FPS, אתם יכולים לראות למעלה מצד ימין. זה נראה פשוט מטורף ב-4K. בואו נראה. כמה פרטים אפשר לראות ב-4K, זה לא נורמלי. טוב, זה הכל חבר'ה, אני מקווה שנהנתם. אני אשמח שתגיבו, לשמוע מה אתם חושבים, איפה אנחנו יכולים להשתפר. בסך הכל כולם מרוויחים מזה. וזהו, נתראה בסרטונים הבאים.